אוקיי, זה הזמן לצלם סרטון. שלום לכם לפרק של אופן דבר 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 דבר. היי, מה זה? מה אתה עושה? שלום לכם לפרק של אופן דבר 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 סרטון חדש של מיינקראפט עם דאטה פק מאוד מגניב, ואנחנו עם השותף שלי להיום. איך קוראים לך? תספר לנו. שלום, אני לוק חולניק. עוד פעם זה? אנחנו לא בפרלמנטום. סליחה, התבלבלתי. תגיד את שמך. אני טיטו, מה נשמע, דוד? אוקיי, זה רשום לך מעל הראש. אני לא רואה את זה מעל הראש, אבל אני כן רואה את השם שלך מעל הראש. אני טובוף. אז היום אנחנו במיינקראפט עם דאטה פק מאוד מגניב, שהולך לאפשר לנו ליצור את כפפת האינסוף של טאנוס, מהנוקמים. ואיפה הכפפה? איפה הכפפה? אנחנו הולכים ליצור אותה. אנחנו צריכים כמה דברים, אוקיי? אוקיי, הרשימה קצת ארוכה, תתכונן לזה, אוקיי? אנחנו צריכים קודם כל לפיז. זה קל. אנחנו צריכים קופר, אוקיי? קופר, 17. אוקיי. נדרייט, אנחנו צריכים גולד, אמרלד, אמת'יסט. כן, אתה תתחיל, יופי, בזמן שאני מקריא. ורדסטון. אני לא חושב שנדרייט יהיה קל. רדסטון ולפיס יהיה קל. קופר אני מניח שגם יהיה קל. נדרייט קצת יהיה קשה. נדרייט יכול להיות קצת קשה, כן, אבל לא עכשיו יותר מדי. אתה מבין? כאילו, זה כולה להגיע לנדר. מוציא קצת דיימונדס וזה מערה. עושה קצת צ'יטינג כדי להשיג, כלומר, לא חייב גם... בוא נשיג עוד עץ. אני מכין קרפטינג טייבל, ואני מכין בינתיים פיק... אני בינתיים משיג את האבנים. כל אחד מהדברים שאנחנו משיגים מייצג אבן בכפפה, אוקיי? לכפפה יש 6 אבנים. כן, כמו בנקומים, כמו שאמרתי. מטורף, כן, בדיוק אותו הדבר. וכל אבן כזאת ייתן לנו כוח אחר. כמו שאתה יודע, כל אבן יש לה... יש את אבן הזמן, אבן החלל, כזה. אז כל אחד יביא לנו כוח אחר. רגע, אבל... יש לי שאלה אחת רק. תביא לי לפיקקס רגע, שאני אוכל לחצור. האבנים, אין בעיה. האבנים, סבבה, הבנתי איך להשיג, אבל איך משיגים את הכפפה? אז הכפפה זה הגולד, אני מניח. רגע, מה אני עושה? זה הגולד. הבנתי. אני מניח, כאילו, אלא אם כן הכפפה עשויה מרדסטון. אני אשיג לנו טיפה אוכל. אני משיג לנו קבלסטון, שיהיה לנו. אתה תרצה חיות בינתיים. אוקיי, לקחת לי את הקרפטינג טייבל, בגללך עשיתי חדש. נכון. אני אומר לך, אני בן אדם רע. בן אדם רע. בגלל זה צריך להרוג אותך, בגלל זה אנחנו הולכים להשיג את כפפת האינסוף. בגלל זה אתה עוזר לי. רגע. יש פה וילג'. יופי, מצוין. רגע, אני בא. רגע. יש אוכל? אני צריך... אוי, אני רואה את הוויליג'. אני צריך אוכל. טוב, יאללה, תתחיל לגנוב להם הכל. דקה, אני הורג את האיירון גולם בשביל להשיג איירון. ותהרוג חצי מהאוכלוסייה פה. לא, למה? כי אנחנו טאנוס. אנחנו טאנוס? כן. לא, מה אתה עושה? למה אתה הורג אותו? כי אנחנו צריכים איירון. מה? אני הרגתי. טוב, יש לנו 3 איירון? למה? יש לי 3 איירון? טוב, בוא נראה. אותו אני ארוג. רגע, ואת השני לא. בוא נראה יש מה יש פה בטבע הבא. דוד, אתה רוצה להסתכל אתה? רגע, שנייה, אני הורג וילג'ר. אוקיי, זהו. טוב, לא משנה, יש לנו פה 7 איירון. מה זה? למה זה באמצע הכביש? מה? טוב, תשתמש בכמה שהסקת בשביל להכין לעצמך אוכל. אתה לקחת לי הכל, הסקתי רק 2. נו, בסדר, אני הסקתי 7, אז מה? אותו דבר. אוקיי, בוא נראה, יש פה אמא באבא, בבן, לא יודע, אז אני ארוג את האמא. הבן יש לה את כל החיים לפניו. האמא כבר חיה מספיק, זהו, הנה יש פה עוד, יש פה 3. טוב, בוא קח. יש פה 4, אוקיי, רגע. קח, זרקתי לך איירון פיקקס. תודה רבה, תודה, רגע, אני עושה את העבודה החשובה, תיתו, אתה מתעסק בשטויות. אני הורג חצי מהאוכלוסייה. טוב, אני אעזור לך. לא, זהו, לא. לא, אני רוצה להרוג אותו. אני רוצה, בוא לפה. אתה הורג 70%. לא, מה עשית? הרגתי אותו. זה לא חצי מהאוכלוסייה. אוי, אחרי זה בגללך אני אצטרך לזכור עם הכפפה, להרוג רק... רק 30%. תגיד, טאנוס גם רק 30% מהחיות? כן, זה לא כזה חכם מה שהוא עשה. זהו, אתה מבין? הוא רצה שיהיה משאבים בו, הרג להם אותם. זה כולל גם צמחים? לא יודע. טוב, אני חושב שהרגנו מספיק פה. בוא נתקדם. כן, יש לי הרבה אוכל, הרגנו מספיק. יש פה פעמון, אני חושב שזה חשוב. אני חושב שאנחנו נתקדם לתוך המערה, כי אנחנו חייבים למצוא את הזה. יש פה תנורים. בדקת את הטיבה? כן, היה שם 4 איירון ושתי... יש פה עוד טיבות. לקחתי אותם? רגע, מיטה, קח לעצמך מיטה. נכון, מיטה זה חשוב. זקנים, הרגנו להם חצי מהאנשים, לקחנו להם את האוכל, את המיטה. אני אומר לך, אנחנו אנשים טובים בסך הכל, אנחנו חושבים על המנת, כאילו, בשביל האנשים בעתיד, אתה יודע. יש פה ילד, בוא נרוג אותו. בעתיד? לא, לא, ילד, אני השארתי אותו בחיים נראה. יש פה פוטטו לא מחומם. וואו, צריך להרוג חצי מהם. טוב, נחפש מערה? כן. יאללה, אוקיי, אני רוצה לשם. אני אחריך. יש פה חור. איפה זה לשם? איפה אתה? יש פה חור כזה. איפה אני? אני פה. איפה אתה? אני פה, איפה אתה? אני רואה את השם שלך מקפץ שם מאחורי בית. הנה, תסתובב, לא, לא, שמאלה, שמאלה. לא, תפסיק לזוז. אוקיי. הנה אתה. הנה, היי. מצאתי. מסובך. עם הכפפה נוכל לעשות פורטלים. אני אומר לך, אחרי זה עם הכפפה גם נלך להרוג את הדרקון. אוקיי, זה יהיה קל. פשוט מסתכל עליו. איפה יש מערה? לא יודע, עולם בלי מערות. מה זה? מערה. מערה? אין פה כלום. תחזור. אין פה מערה. דוד, אתה מוצא לי פה זה. כלום, גם לא. מה זה חזר? איזה מערה, יאללה. איפה כל הדיימונדס? היה. הנה מערה. מערה? מערה אמיתית אבל?
הערה אמיתית לגמרי, יש פה הכבישים. עדיין לא מצאתי. יש פה קול! מצוין, תעשה טורצ'ים, הצרפים שלי לא רואים כלום. נכון. אה, מצאתי זה, איירון. מה, איפה? פה, רגע, אני חוסם פה את המים האלה, למה זה לא... אז אני אלך לכיוון השני, בוא נראה פה כלום. אוקיי, אני חוזר אליך. איירון אחד, וואו! שלי, שלי. רגע, בוא לפה. לא. אה, נכון, שכחתי שאיירון נראה ככה. כן. נו, מה, זה מהערה הזאת, מה? נו, באמת, תראה כמה איירון מצאנו, אבל. מה, אחד? נו, זה המון. רגע, יש פה עוד קול שפספסת. אחד. למה אני משתמש עדיין בפיקקס הזה? כך. למה זה? הוא חשוך בחוץ. בוא, בוא נשען, בוא נשען. יאללה, יאללה, זה לקחנו מיטה. סעובה, כן. טוב, זו הייתה מערה די גרועה, אני חייב לציין, דוד. אתה מצאת אותה. אני, מה שאני מצאתי היה מטורף. אני מאשים אותך. או, מערה, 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 מה... וואו! אני אשחל לך קודם. פה כאילו מערה? לא, הגעתי. או, מלא איירון. אמרתי לך, היי, סקלטון. תגן עליי, שפחה, תגן עליי, היי, יש פה המשך של המערה למטה, בוא תצטרף אליי, בוא, אלו, זה סתם רגע, אני מחפש גם פה דברים. וואו, אין פה כלום. באמת, זה, גם זה לא ממשיך, מה זה המערות האלה? מה, אין שם כלום למטה? גם פה אין כלום? אין פה כלום? גם פה אין? וואי וואי, דוד, מה זה המערות האלה? מה זה אחרה הזה? אני אומר לך, זה ככה, זה כל פעם שאני מצלם, זה קורה. יש פה עוד מערה ליד, בוא. מה זה? זה סתם, לא, רגע. איירון, אחד. למה תמיד אני מוצא איירון אחד? מה הוא חבל לעולם שלי. היי, דוד, נראה לי מצאתי, נראה לי מצאתי. מה? יש פה בתוך, אתה מכיר את הרווינים האלה שיש בתוך המים לפעמים? או, יש פה גם גלו סקוויד. גלו סקוויד, זה הדבר שאנחנו צריכים, היי, יש פה. אה, רגע, רגע, אני לא יכול לנשום, רגע, רגע, רגע. למה, למה, יש פה מגמה בלוק, איך קוראים להם? בוא, בוא. אה, רגע, אני, רגע, נכון, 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 אפשר לעמוד עליהם. טוב, אני בא. רגע, אחד. יש פה איירון, איירון. וואי, למה אין לנו דלתות? רגע, בוא נעשה דלת זריז, צריך להשיג עוד את. יאללה, יש לי שלוש דלתות. תראה, אני עושה ככה, בום. מכיר, מכיר את הטריק. שלום. זה איירון שלי, יאללה. קח דלת. נצליח לי. איפה אתה? אני לא רואה כלום. תיתו? אני פה, אני פה. קח דלת. תודה. דלת לי מאוד. יש לי שמונה איירון. לפיס! יופי, מצוין. אוקיי, יש לנו את הדבר הראשון. לפיס, קופר אמור להיות יותר קל למצוא. אוקיי, יש לי שבע לפיס, וואו, זה הביא לי הרבה. שבע לפיס, אוקיי, מצוין. יש פה, גולד, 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 גולד. אוקיי, יש לנו לפיס, יש לנו גולד. אנחנו נצטרך להשיג דיימונדס בשביל ללכת לנדר, אני לא רואה כלום. מה, יש פה עוד איירון. ננסה להעיר פה את המקום, או הנה. טוב, יופי, יש לנו גולד. אנחנו צריכים איירון לארמור, אבל. אני מחפש אם יש פה איזה מערה שיוצא. או, יש פה מערה. רגע, מצאתי מערה, מצאתי מערה. זה גם, נכון. זה מערה בגובה טוב גם, הנה עוד איירון. אז אני בא אליך, אני בא אליך. אתה רואה אותי? איפה אתה? פה דולפינים. אני אבוא לחפש אותך. הנה אתה, בוא. שתיים. בוא לפה. אחד. לא, לא. הצלחתי. תראה איזה מערה, תראה איזה יופי. זה גם גובה טוב, זה גובה של... יש פה גולד. תן לעבור, תן לעבור. אני אקח גולד, למה לא? גולד זה מגניב. שלום. בדיוק מה שחיפשנו. אין לי ארמור, יש לו, פסף פה קופר. רדסטון. לא, רדסטון, רדסטון. מה זה, הם שינו? שינו הכל. אתה עיוור צבעים? אוקיי, יש לנו רדסטון, יש לנו... יש פה גם רדסטון כזה. בוא נכין ארמורים. קופר, קופר, קופר. קופר זה טוב. זר, זר, יורים עליך. איפה? אני שמעתי סקייטון נופל. שמעתי. הנה, הנה. בוא, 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 לידך. הוא יורה עליי, מאחוריך, תרוג אותו. שיפול עליו. כן, טוב. זר, זר, אתה תיפול עליו, זר. זר, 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 טיטו. מה אתה עושה? קח רדסטון. סקל באינבנטורי, תוך כדי שאתה נופל. כן. אולי אני אקח פה דלי מים. יכול להיות, רעיון טוב נראה לי. אני חושב שגם דלי... לא צריך דיימונדס אז, דוד. אפשר פשוט להכין לנדר עם, אתה יודע. אבל כדי לחצור נדרייט, לא צריך? לא זוכר את האמת. יורים עליי, יורים עליי. לקח לי את המים, אני יורד מהר. אוקיי. טוב, אבל יש לנו פה אובסידיאן, שאת זה נוכל לחצור. נכון. בוא נקווה שיש פה דיימונדס. אמור להיות. למרות שעם המזל שלי, אני לא יודע. אני כן צריך עוד איירון. יש פה המון, יש פה המון. נראה. יש פה כבישים, זה מפחיד. טוב, אני מכין לעצמי מגפיים. נהיה לי לחלק הכי חשוב. אתה צריך לחמם. אני חימנתי פה. אני שכחתי לרגע שצריך לחמם את זה. לא, כי אתה יודע, פשוט חשבתי ששינו את הטקסטורה של האיירון. באמת, הלוואי. וואו, כל המערות פה מוצפות, מה זה? יש פה מיין, יש שם מיינשפט. אתה רואה את זה? כן, אני תכף נחקור. היי דוד, הנה אתה, מה קורה? לא ראיתי אותך. אהלן, שלום. יש פה... מה זה, איירון? כן, כן, זה איירון. אני מחפש אולי... יש פה משה. אולי פה יש? תרוג לי מהמשה, תעזור לי מהמשה. איזה משה? יש פה משה, תוקף אותי, זהו, לא משנה, משה מת. אם אתה רוצה, יש לי מספיק למכנסיים בשבילך. לא, לא, יש לי, יש לי. אני מחמם עכשיו, אני לוקח עוד קול. טוב. אני רוצה שנלך למיינשאפט עכשיו. יש לך עץ, יש לך עץ, יש לך עץ. יש לי עץ, יש לי שש עץ. יש פה מיינשאפט, מה הסתבך? נו, אבל זה למעלה, תן לי אחד, לא, אני צריך אוק אחד. קח אחד. עליי. עליך? עליי. תמיד עליי, תמיד עליי שאתה חבר טוב. יש לי פול ארמור, עכשיו אני עושה לעצמי חרב, וזהו. ומה אם אני אעשה סטריפ מיינינג? זה ייקח הרבה זמן. טוב, אז בואו נלך למיינשפט למעלה. היה! טוב, אני מחכה לך. מומלץ. שלום. שלום. תיבה! דיימון? מלא כלום. ניימטג. יש פה ניימטג אבל.
איזה גובה אנחנו? 33, זה לא גובה טוב. זה לא יורד יותר? לא, אבל אולי יהיה דיימונד באחד התיבות. מה זה כל הקורק? דוד, קריפר שם. וואלה, תקשיב, נקלטתי בקור קביש וקריפר בא אליי בדיוק. אה, עוד תיבה. נו, מה זה? למה אתה מוצא את כל התיבות? למה אני לא מוצא כלום? מצאתי אמרל. אמרל? תמיד צריך אמרל, כן, זה טוב. למה? צריך אמרל. אה, כן? אה, דיימון, דיימון! דיימון! כמה? בינתיים אחד, רגע. לא, נו. אחד, זהו. לא נכון. כן. אה, לא, הנה, עוד אחד. שתיים. יש! בוא נחזור מהר למקום של אופסידיאן, מהר. מה? שתיים אמרתי. אה, חפתי אחד, ואז אחד, שתיים. לא. ואז יוצא שלוש. שנייה, נמצא עוד אחד, רגע. אולי. זה המזל שלי בכל סרטון. יש פה עוד מקום של אופסידיאן, כן? אני יכול לחצור גם פה בתכלית. לא מאמין לך. באמת. אני לא מאמין לך. באמת? אתה צריך לשכנע אותי טיפה יותר טוב. באמא שלי. אה, אם באמא שלך, אז אני מאמין. תיבה! עוד בריז. דיימון אחד. ועוד ניים טאג. מה יהיה? יכול לקבל עוד דיימון. תיבה! אבל יש פה לפיד, אז בעצם... למה אתה רוצה 80 אלף תיבות? מה קורה פה? אני בעוד רבין כזה עם מים. אני חוצב למטה. אני אומר לך, אני רוצה פה דיימונד. טוב, תעשה סטריפ מיינינג, יאללה. מגיע לגובה 11. אני לוקח לאמץ מהמיינשאפט. איזה גנב אתה, באמת. אין פרש קוראים לך דוד. מה? תיבה, בלי דיימונד. לחם. למה הוא יורה אליי? מה עשיתי לו? זה עוד יותר מעניין. קריפר, דוד, 2. אני לב וחצי. וואי. יש פה זומבי קטן? לא. וואו, בכין לא נלחמתי ככה. בכין לא היה לי אים כזה. אימא, לא. מה? זומבי קטן, תקף אותי, כן. הרקתי אותו. הכל מהאוברוואץ', אני אומר לך. כן. טוב, אני עושה סטריפ מיינינג. זה כבר מה שאני עושה שעה ואני לא מוצא כלום. בסדר, אתה לא עושה את זה טוב. אתה חושב ששתינו עושים את זה עכשיו. יו, אני מוצא רק רדסטון. תעשה מלכודת שתופסת דיימונד כשהם הולכים. וואי, רואה מטורף. טוב, עכשיו אני אחצור ועכשיו אני אמצא, בוא תראה. בוא תראה איך עושים את זה. יאללה, שואו מי. אתה מוכן לזה? אני מוכן. מתחיל לחצור. יאללה. התחלתי. יאללה. אה? די אורייט. מזל. כמעט הצלחת לעבוד עליי עם התגובה הזאת. יואו! די אורייט. יותר טוב? כן. חייב למצוא כבר דיימונדס. הגעתי עם האבנים המעצבנות האלה. אה! נתת? די אורייט. מצאת? סתם, כן, מצאתי די. כן, יש לי. כמה? שלוש. רגע, תמיד יכול להיות, יכול להיות מספיק לי לפיקקס. יכול להיות שהיה עוד, בסדר, פיקקס אחד, לא צריך. אוקיי, אז יאללה. לא זרקתי את הדיימונד, יופי. הפעם זה לא קרה לי, דיימונד פיק. זה לא הייתי אני. חספקת כל כך מהר. יאללה. טוב, רגע, בוא נעשה זה חכם, שים לב. כן, שים את המים פה. כן, יאללה. זה לא רעיון מקורי שלך. טוב, נתראות חצי שעה, יאללה. אני חצבתי יותר מ-10, אתה יודע? אתה לא יכול לספור? אתה מוכן לזה? יאללה, זה לא עובד. וואלה, שים לב איזה פורטל יפה אני עושה. זה עדיין לא עובד. זה שבור. אוקיי, לבוא איתך? ביי. אני אעזור לך? יאללה, אני בא. טוב, אנחנו מחפשים עכשיו נדרייט, אז תתעלם מה... מה זה, איפה אנחנו? תתעלם מהכל. רגע, אנחנו באי. כן. אמרתי לך, זה המזל שלי פה. נחצור למטה? לא יודע, זה מפחיד. פשוט אנחנו צריכים ללכת מתחת לאגם פשוט, שצריך להיזהר. מה זה היה? מה? יש פה רעשים מוזרים. זה אתה מדבר. אני אלך לצד השזה, רק נשבר לי הפיקקס. כך. אה, למה? כך את הפיקקס שלי. תודה. יש לי עוד אחד, אבל בסדר. תודה, היית צריך. תודה, נשבר. בדיוק שמרתי אותו עם דורבילידי אחד? כן. אוקיי, האם ירדנו, מה אתה עושה? לרדת עוד? לא יודע. חשבתי שזה היה זה, Asian Debris. צריך למצוא 4, אל תשכח. מה 4? 1? בשביל... 4 Asian Debris. בשביל לינגות, נכון. וגולד, זה גם צריך... לא, גולד יש לנו, זה לא בעיה. טוב, אני שם איתה. רגע, אתה לידי, מה אתה עושה? אתה לא נורמלי. אני מסתכל, למה יש שם חור? פתאום מיטה. נו? טוב. לא. נשים עוד מיטה? כן. אתה מקבל דמג' מזה? אני לא רוצה למות. לא, מיטה? אתה רוצה אני אשים? אני אפוצץ? בסדר, אני שם. אבל לך אחורה, כאילו, אתה צריך להיות מתחת לבלוק, כאילו. רגע? תקפוץ, תפתח את המיטה ואת זה. נו, יאללה כבר. לא. טוב, הלכו כל המיטות. כן, אני הולך לישון עכשיו. היינו צריכים לקחת יותר מיטות. אולי. טוב, אני אלך לכיוון הזה. אין לך אולי איזה סטרינגס כזה של הכבישים? יש לי אחד. מצאתי. מצאתי אחד או שתיים? מצאתי... אני שובר אחד כרגע, אוקיי. Ancient Debris. זה מחממים כאילו? צריך עוד שלוש. לא, כן, את זה מחממים. אני לא זוכר. אני ממשיכים. רגע, את זה מחממים ואז צריך להכין את זה עם 4 גולד. אני פה. אני אחצור עם התעלה שלך נראה לי. מצאתי אחד, אבל אני לא יכול לחצור אותו. אתה לא יכול עם איירון? אני לא חושב, אני לא רוצה להסתכן, אולי כדאי שתבוא אותה. תנסה רגע, סתם רוצה לראות אם... כי זה שובר את זה ממש איתי עם פיקקס. תבדוק אם זה נותן לך להתחיל בכלל. זה שובר? שובר, אבל אני לא רוצה לקחת סיכון. תחצב אותה. אני חוצב.
שלי אבל. בסדר, נו. אה, מה? מה, יש שם עוד אחד? כן. מה, זה קורה פעם בעשור. אז בזבזתי את זה על הסרטון הזה. טוב, זהו, לא? עוד אחד, עוד אחד צריך. למה, שלוש, לא? צריך ארבע. ארבע, ארבע. ארבע או שלוש? ארבע. תן לי רגע לחמם את זה גם. אה, אחרון, אוקיי. אתה בטוח שזה ארבע? אני די בטוח שזה ארבע, אני מאוד מקווה שזה ארבע. זה ארבע זה, ארבע גולד. זה סיים לחמם? כן. בוא, יש אצלי את השלוש, כן, צריך ארבע גולד גם. חיכיתי לפה, הנה. טוב. שים פה את האחרון. אני מחמם, אני שם פה עוד גולד. איפה כל הכל? הנה. אתה יודע, זה יוצא לנו נדרייט אחד, כן? כן, אנחנו צריכים אחד בתכלס. בוא נעבור על הרשימה רגע, תגיד אם יש לך, אוקיי? לפיז. יש. קופר. יש. נדרייט. יש. גולד. יש. אמרלד. יש. אמסיסט. סליחה? אוקיי, רדסטון יש לנו. מה זה אמסיסט? משהו חדש, אנחנו נמצא, זה לא אמור להיות נדיר מדי. זה צריך להיות במערות שם בעולם הרגיל. רגע, אז הדבר הזה המאיר? לא, לא, זה קריסטל כזה. אה? זה קריסטל, נו. אנחנו נמצא את זה, אני אראה לך. זה חדש. טוב, יש לי, תביא את הדבריז, תביא את הדבריז. אתה נדרייט. אה, הכנת כבר? כן. אוקיי, סבבה. יופי, יאללה, בוא נלך מפה. אתה זוכר חוזרים? לא, נראה לי משם. אוקיי, כן, זה העלייה שלי. יש לי סחרחורת, איתו. כן, גם לי. הנדר! היי, יאללה, צא מפה, לך מפה. לא צריכים מפה שום דבר יותר. אנחנו נחזור אולי עם הכפפה ונפרק לכולם את הצורה. אוקיי, אנחנו צריכים למצוא עכשיו מערה עם המסס. זה כאילו? לא, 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 לא. הבלוקים האלה זה אומר שיש, לא? מאחורה. אני לא יודע, תנסה. יש פה עוד אמרלד גם. כאילו זה... אוקיי. כן, כן, זה פה, זה פה, זה המערה. ככה הם מוצאים את זה? כן, יופי. קריפר! מה? לא, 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 הקריסטל. רגע, לא קיבלתי את הקריסטל. רגע, רגע, אין פה הרבה. שנייה. אוקיי, איך מקבלים את זה? צריך סיליק טאץ'? נראה לי עם סיליק טאץ'. איפה אני אשיג סיליק טאץ'? צריך למצוא אחד שגדל כבר. למרות שאני שברתי אחד עכשיו. הנה, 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 זה גדל. אוקיי, בוא נראה. כן, זה נתן לי, אוקיי, יש לי ארבע, מצוין. אוקיי, רגע, יש לנו הכל, נכון? נכון, בוא נעיר פה קצת, כי זה נראה לי אחלה מקום לשגר את ה... כן, המקום מגניב, בוא נעשה... יש לי פה גם קצת כמה בלוקים שהקריפר פוצץ, אז אני אשלים אותם, שזה לא יהיה מכוער. למה? עזוב, עזוב, בוא, שנעשה ככה, די, תעזוב. נו! אוקיי, אתה צריך לזרוק. אני זורק קודם כל את הגולד, נזרוק את האמסיס, את הנדרייט, ותזרוק את הלפיז, רדסטון, קופר ואמרל. או, זה עובד, שלי, אינפיניטי גנטלט. תראה, תראה. טוב, נו, אתה מצלם. תראה. וואי, דה פאק, אל תרוג אותי. אני יכול? לא יודע. אוקיי, עכשיו, לפי הסלוט שאני בוחר בה למטה, הוא משתמש באבן אחרת. אז זאת הריאליטי סטון. אנחנו צריכים לצאת מפה. יש לי דרך קלה לצאת, רגע, תחק, תחק. תחק? אוקיי, פאוור. וואי, דה פאק. אוקיי, כן. אוקיי, רגע, רגע, יצאנו? עדיין לא, רגע, יצאנו? אתה עוד פעם מולי, אתה לא נורמלי, תזוז, אני ארוג אותך. אני חי על הקצה. אתה לא נורמלי. עדיין לא יצאנו, צריך עוד. תזוז, אל תהיה מולי. טוב, נו. אוקיי. אוקיי, זהו? לא, עדיין לא. טוב, בוא נמשיך ככה עד שנגיע. וואה, מה זה? זה גבוה זה. תמשיך. כן, אנחנו היינו ממש למטה. אוקיי, מפה? אוקיי, תיזהר, זוז, זוז, זוז. זה הולך לעשות פיצוץ לידינו. רגע, לא, זה ריאליטי. פאוור. שובר הכל. נו, איפה יציאה מפה? כי אתה לא עולה הרבה בבלוקים, אחי. רגע, יש פה מפלצות, בוא נשתמש ב... לא, אני רוצה בחוץ אבל. טוב, רגע, בוא נשתמש ב... לא, לא, לא. פאוור? אני יכול לעשות פורטל. רגע, זוז. אני יכול לעשות ככה וככה. או, איפה אני? אוי. אוקיי, השתגרתי. לא רואים כלום אבל, מעצפן אותי. אוקיי, אני אעשה פה עוד פעם. או! הגענו לבחוץ. כן, זה הבחוץ? או, יופי. המפלצות בחוץ, אני אומר, what the fuck, מה קורה פה? תן לי לאכול משהו, אני קצר בחיים. אוקיי, עכשיו אנחנו בחוץ, לילה, רק התחיל מצוין, יש מפלצות לעשות עליהם ניסויים. יאללה, אז אני לוקח עכשיו את הריאליטי. ריאליטי, אני צריך למצוא מפלצת בשביל זה, אז בואו נעשה סיבוב רגע. אתה יודע מה, בואו נשגר אותנו? לשם. לשם. נעשה ככה, נעשה ככה, אוקיי. וואו, דה כזה סמוד. תראה, נעלם, זהו. אוקיי. טורף. עכשיו צריך למצוא... אה, דוד, פה מתנו את הרבין הזה איפשהו, לא? אה, ויצאנו בדיוק באותו מקום, יפה. אתה רוצה לראות משהו מגניב? איך אנחנו סוגרים מעגל, נו. וואי. וואי וואי, אתה חזק עם הדבר הזה. אני טאנוס, אחי. טוב, רגע, מפלצות. אני יכול לנצח אותך, אבל. איפה יש מפלצות? הנה, יש פה כלב. לא, כלב זה לא מפלצת. אם אתה מרביץ לי, כן. זומבים, או. הנה, סקלטון, סקלטון. אוקיי, רגע, ריאליטי, אוקיי. ו... או. מה דפק? רגע, עוד אחד. לא מגיע אליו. זוז, גם אתה. אתה מבין, זה מגניב. היי, מי? עוד אחד? אתה לא, הוא לא הבין את ה... זהו. הוא מופיע. נכנע. מגיע לו. אוקיי, איפה עוד?
טוב רגע, זה הריאליטי, זה הופך את המפלצות לחיות. ספייס זה הפורטל המגניב הזה. מה הקשר? אין לי אבן לגשם? אתה גם תחבא את הגשם. רגע, זהו. זה הקומנד אפסון. כן. זה הפורטל שראינו, זה מגניב. ופאוור זה הפיצוצים האלה. איי, איי, אוקיי, שעושה לי דמג', צריך להיזהר. מה, זה כזה סמוד. כן. טיים, אה, וואו, זה מגניב, אוקיי, זה מקפיא את הזמן, נראה. ואני יכול לזוז. אתה כן, אני מוותר לך. עכשיו זה מגניב כי זה... רגע, תזרוק אייטם רגע. וואו. זה מקפיא גם חצים וכאלה. אוקיי, רגע, אני רוצה שזה סקלטון נראה עליי. איפה סקלטון? פתאום לא מוצאים, אה? טיטו, אתה בסדר? אני כן, אני בסדר. מה, אתה בא לעזור לי? הנה סקלטון. אוקיי, תראה. רגע, לא, לא יורה. שירה עליך. לא, אבל תתרחק. רגע, אני אתרחק קצת. הקפאתי אותו, ו... לא, אבל תתרחק, נו, תזוז. לא, אבל תזוז, תתרחק. מה, אתה גרוע, מה זוז? רחוק, רחוק. רחוק, אחי, רחוק. נו. תודה רבה. נו. הוא מתקרב אליי, המניאק. אבל תראה, לא, מה כבר ביקשתי? מה, אתה גרוע? אני לא יכול, הוא מתקרב אליי. הוא מחרפן אותי. או, הנה, הצלחתי. איפה? פה, פה. תראה את החטא. או, מגניב. רגע, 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 רגע. רוצה... אתה רוצה לקבל. תמשיך. איי! וואו, מטורף. בשביל זה זה נוען. טוב, מה זה, ריאליטי? כך, אתה רעב? מה זה, מה זה? כן. מה זה טלפים, לא הבנתי. אוקיי, יש לנו ספייס, פאוור, טיים, ניסינו. מיינד. מיינד, אני לא בטוח שזה עובד כל כך טוב. אנחנו צריכים למצוא מפלצות, כאילו כמויות. אוקיי, בוא נראה, אני משתלט על הזומבי, אני אמור לו לתקוף את הסקלטון. זה לא כזה עובד. לא, זה נראה לי לא עובד כל כך. אבל תהרוג את מי שאני אומר לך. לא, זה לא עובד. אמורים ללחוץ כאילו על מפלצת, ואז על מפלצת אחרת עם שיפט, וזה עושה כאילו ש... לא די! תמשיך ככה, טוב. תהרוג אותם. אז מה עוד עושים? זהו בגדול, זה הכל בשביל זה. אתה רוצה גם לנסות? לא, אני אתן לך את התענוג, זה בסדר. לא, אני כאילו סירקתי בזה, אני שולט בזה. טוב, נו, תביא. היי, בוא נשתגר למקום מגניב רגע. דפק, תראה. אני יכול לעשות פורטל לשם? תראה, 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 תראה. תשאיר את הזמן, כפו. אוקיי. מה? מגניב, אוקיי. לא לסרק עם הזמן, זה מסוכן. טוב, כך. תרים? כן, אוקיי. תעשה את זה ביד השנייה. כן. עכשיו אתה מחליף את הסלוטים למטה וזה רושם לך איזה אבן זה כל דבר. אוי, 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 לא עליי. לא, מה אתה עושה? מה אתה עושה? לא, מניאק. בונה. בונה, עדיין יש לי את הקומנד סטון, תיזהר, זה יותר חזק מכל ה... לגמת. לא, הכפפה. הכפפה. שתי שניות היית איתה והרסת את זה. זה כנראה לא בשבילי. לא באמת בשבילך. טוב, זהו, נסיים את הפרק, כמו שנהנתם. בונה, איזה דרך חרה לסיים את הפרק. או, יותר טוב. מקווה שנהנתם, נתראה בפרק הבא, יאללה ביי.